שכחתי את השם שלהם, לא? דיר חג'לה. דיר חג'לה. אז זה מזכיר את חוגלה, נכון? מימי... העניין הוא ככה ש... יש איזה מסורת ששם עברו בני ישראל את הירדן? לא. לא, העניין הוא ככה שבני ישראל מתיישבים מסביב למעיין עין חוגלה, וכל האזור נקרא דיר חג'לה, דיר פירוש בית, בית חוגלה. ליד המעיין יש עיר שנקראת בית חוגלה, בספר יהושע בית חוגלה היא עיר גבול בין בנימין ליהודה, אז הערבים שמרו על השם דיר חג'לה על כל, דיר על כל האזור. זה לא מגזר. ככה הוא אומר הנזיר, אבל דיר זה בית. כן, כן. ויש מעיין חוגלה בבית? אין חוגלה, בוודאי. מעיין גדול מאוד, כן. אפשר לגשת אליו? כן, בוודאי, והמעיין הגדול. אפשר לגשת אליו? אפשר לגשת, אבל אין מים. כאילו המים הם תת-קרקעיים בגלל... למה תפסו אותם למעלה? בגלל השאיבה הגדולה של הכנסייה. של שמות גיאוגרפיים, כאשר אנחנו מחלקים את השמות הגיאוגרפיים, יותר נכון, עושים הבחנה של השמות הגיאוגרפיים של המקומות בארץ, אז רואים שכל מה שמופיע דיר זה קשור לתרבות הנוצרית, דיר. זאת אומרת, הערבים מגיעים לכאן והם מתחילים לקרוא לשמות של המקומות פחות או יותר לפעמים מה שהם למדו מהשטח, מהתושבים המקומיים, הם לא משנים שמות. ולכן דיר זה היה שייך בדרך כלל לתושבים הנוצרים. ואילו בית זה היה שייך לתושבים היהודים. אז צריך לעשות הבחנה. דיר בערבית, כנראה שהם רכשו את השם הזה, כי הוא לא ממש שם בשפה הערבית הקלאסית. אז דיר זה שייך ל... למנזר, לקבוצה של בתים. עכשיו, אין ספק שזה שנמצא כאן קרוב אלינו, המנזר הזה, זה לא דבר מקרי, כיוון שהנוצרים הם שמו את המנזרים שלהם על כל מקום קודש. עכשיו, אני פעם שאלתי את הכומר אם יש להם מסורת של המנזר, למה המנזר הזה עומד שם. אז הוא סיפר שפעם האימא של אותו איש, היא הלכה לכיוון מצרים והיא יצרה במקום הזה וכאן היא ישנה. כן. עכשיו, אין ספק, למה היא ישנה במקום הזה ולא במקום הזה? איזה אותו איש? האימא שני? אותו האיש. אותו האיש. מרים. מרים. עכשיו, כיוון שהיה כאן זכר לגלגל, כאילו כאן זה אזור גלגל. איפה באמת גלגל המקראית? עכשיו, גלגל המקראית, לפי המסורת, לפי מה שכתוב במקרא, זה הקצה, הקצה המזרחי של יריחו. הקצה, מה זה קצה? ים המלח והירדן זה הקצה. אז כל השטח הדרום-מזרחי של יריחו, כל זה גלגל. זאת אומרת, אנחנו נמצאים כאן שטח, זה חלק מגלגל, בית חוגלה זה חלק מן הגלגל. גלגל זה שטח גדול. אין חוגלה, מעיין אין חוגלה, נמצא בתוך הגלגל. בתוך הגלגל. 12 אבנים. בטח שמעת על האדם זרתן. עכשיו, בוודאי, היה כאן... חקר את השמות. הייתה כאן מסורת של גלגל. כן, אמר שגלגל זה שם כללי לכל מיני אתרי פולחן. עכשיו, אם אנחנו נלך למרכז המבקרים שלנו... קראת את זה? אז גם כאן, יש לי תמונה של מפת מדווה. מפת מדווה... הייתי בגלל. מה? איך? עכשיו? אינדיבידואלית של אותו... אוקיי. אם בא התנ״ך ואומר, וקראתי למקום הזה, נקרא המקום הזה גלגל עד היום הזה. איזה גודל המפה הזאת? כאשר באים לתקורא את הטקסט. מפת מדווה. זה גם פה, לעזור את זה. נלך, תכף. זה יותר נכון? כן, כלומר, פה זה יותר נכון. היא מהמאה השישית. במפת מדווה מוזכרת בית עגלה. ו-12 אבנים. זה אומר שעד המאה השישית לספירה יש זכר ל-12 אבנים. בבית חוגלה.
ובית הגלה שזה בית חוגלה. עד המאה השישי שלכם. בעזרת השם יחזירו לי כאן שני מוסר אבנים. זהו, לא לקחו אותם לאף. את יודעת... לקחו אותם והחזירו אותם. את אותם 12 אבנים החזירו אותם לגלגל, ושמו בירדן 12 אבנים חילופיות כדי לזכור את הנס. אז יש לנו שני סטים, שתי מערכות של 12 אבנים. אחד בירדן ואחד בגלגל, כאן. הגיעו לגיל, סחבו את הבנים הכבדות האלה מהירדן במקום שהם חצו. להר עיבד. ואחר כך החזירו אותם לפה, ושם תקעו. באותו יום. לא בהר עיבד, שמסר הבנים. לא, לא, כאן. כאן שם סבנים, אבל כמרת הבנים חילופיות. בירדן, בירדן, במקום שעמדו הכהנים. במקום שחצו, זה לא כאן, זה לא קרוב כאן. כן, זה כאן. כמו שהייתי בגיר, החצייה של הירדן ובמחנה ישראל שלם, זה 12 קילומטר. 12 קילומטר זה מים המלח עד גשר אלנבי. כל זה החצייה. אז עכשיו, הכהנים עמדו במקום אחד, שזה צריך להיות ואדי קלט. ואדי קלט זה 300 מטר ממעברות הירדן, כי זה... זה האזור. איפה היה המשכן? יש הלכות? אז עכשיו, איפה היה המשכן? איפה היה המשכן? אז מאוד יכול להיות שהמזר הזה שעומד כאן... עומד עליו? או שהמשכן היה כאן, או ששני מסר אבנים היו כאן. כאילו, היה כאן משהו... משהו קדוש. משהו חשוב. שבגללו בנו פה את המנזר. שבגללו בנו את הכנסייה. אבל למה בנו כעת? לא רק כעת, רק מה שמתאים. בנו הרחבה. זה כבר סיפור אחר. כנסייה אחרת? לא, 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 זה סיפור אחר. הגיע לכאן. מישהו שמדע כסף. הגיעו לכאן כומר, שזרקו אותו... הוא לא כומר, הוא לא כומר. הוא נזיר. נזיר, שזרקו אותו מהפטריארך ב... בירושלים. זה שחתם על המכירה שלו. למה עונש? מה קרה? איזה ילד רע הוא אז היה? התנהג לא יפה. אוקיי. דרכו אותו לכאן. למה? את יודעת למה? לא חשוב, אני לא רוצה להכנס. אני מכיר אותו. הוא היה כאן בלי מים. אני מכיר אותו מהימים האלה, הייתי שוטר. אתה לא תספר לי. כן, לא, אני אומר... רגע, על איזה תקופה את מדברת? אני מדברת על לפני 75 שנה. לפני 60 שנה, כאן, עכשיו. דרכו אותו לכאן. שנות ה-60? הייתה כאן חורבה של כנסייה העתיקה. ולא היה שום דבר. גם המחנה הצבאי לא היה. רגע, זה אחרי 67? אחרי 67. אחרי 67, אף אחד לא היה? לא, רגע, את אמרת לפני 60 שנה, אז לפני 60. אחרי? אחרי. זאת אומרת, שאנחנו היינו כאן, אותו שולחים לפה לגלות, כאילו. לגלות, כן. והוא מגיע לכאן ואין לו מים ואין לו כלום. כן. אנחנו היינו עוזרים לו. היה מבקש מארנה. נו, ארנה גם לא הייתה כאן. נכון? ואז הוא ניסה בתקופה העתיקה למנזר הזה, היה באר מים בתוך הוואדי. אז הוא ניסה לחיות את הבאר הזה. זהו. בקיצור, עבד קשה, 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 קשה. יש לו קשרים. הוא הייתה. אז מצא איזושהי דרך. וואו. הצליח לקבל חשמל קצת. ארגמן, שם יפה. ומים, בסופו של דבר, המנהל נתן לו אישור לקבל ממעיין עין חוגלה, שזה מים מליחים. יש שחור. כן, ישר. ואז פתאום אני הגעתי. אני הגעתי לכאן. אני הגעתי לכאן ב-2001. איפה את זה אני יכולה למצוא? על הגג. איפה התמונות? לא. צליף. ארנה, תסתכלי על זה קצת.
תשלח לי את זה, זה מעניין אותי. זאת אומרת, אחרי שהוציאו אתכם מתוך יריחו, אז את ישר רגע. תשלח לי את זה, אני אתן לך את המספר שלי. אני יכולה לדבר איתו? איך אני עובד את זה? ניסו מרגמון. אני אכתוב ניסו מרגמון. יאללה, חבר'ה, לאה, אתם מפריעים לנו? אני לא כל כך. יש לכם משהו לומר, אז תגידו לכולם. טוב, הוא אמר שהוא הכיר אותו באופן אישי, את הנזיר הזה. בסדר, גם לי יש לי קשר. יש היכרות יותר ותיקה. אנחנו מסתבר, פתאום אתם הגעתם מנהדה ונולה פריעה. צילמתי, שלחתי את זה אליה. אותנו? כן. טוב, בקיצור, אני הגעתי לכאן, אף אחד לא רוצה לעזור, לא הצבא, לא המועצה, אף אחד לא נמצא בשטח. הוא נמצא בשטח. אז הלכתי לבקר אצלו, מסתבר שהוא מעיר מולדתי. שהיא מה? יוון סלוניקי. סלוניקי. והוא חשב שהרי אני שייכת למתנחלים. אז אנחנו הולכים להרוג אותו. אני קיבלתי כתבה שפורסמה ביוון שהכומר נמצא בסכנה. שבאים להרוג אותו. ואז הוא פחד והוא לא ידע מה. אני מצאתי צינור על הכביש, חשבתי מקורו, גנבתי את המים, מסתבר שזה היה הצינור שלו. מהמעיין, שהרי אין מקורות כאן, אין שום דבר. אז הוא פחד והוא הסכים והוא נתן לי את המים. נתן לי לקחת מים ממנו. אלה היו מים בטוחים. לא. איזה מים? מים מליחים. מהמעיין. שהכל נסתם והצינורות נסתמים. איזה צרות. אחר כך הוא ניתק אותי עם המים. בקיצור, היו כאן בעיות עם המים כל הזמן. עד היום. והיום? רגע, תן לה לשם. ובסופו של דבר, ביקשתי ממנו חשמל. אז הוא אמר, בסדר. אבל היה לו 40 אמפר, מה אני אעשה עם 40 אמפר? ואנחנו נמצאים במרחק של 500 מטר. בקיצור, אבל הוא חוקי. אז ישבתי מול חברת החשמל ורצתי אחריהם חצי שנה עד שנתנו לו 200 אמפר. את נלחמת בשבילו? בשביל שיגיע לכאן. בטח. 200 אמפר, קיבל 200 אמפר, ועד אני לקחתי 63 אמפר. זה היה דבר גדול מאוד. עשינו מבצע, משהו גדול. תוך שעתיים וחצי התחברנו. תוך שעתיים וחצי, טרקטור חופר קדימה, פותח את העלה מאחורה, טרקטור בא מאחורה, מכסה. אז אתה תקריא? הכל. מגיעים למגדר, קיצץ שם, נתקע שם בצינור חשמל, בום, כל הערבים ברחו. טוב, ראה אותם מקום, אמר, וואו, גם אני רוצה אותם, הוא חשב שהוא יקבל אותם. את מה? את הפועלים האלה, הוא חשב שהוא מצא פועלים. והחבר'ה של סקאלי שבנו את ההתיישבות, אתה מכיר? כן. היסטוריה. כן, זהו. אז בזכות זה שקיבלתי מים גנובים וחשמל גנוב, אז באו החבר'ה האלה. החבר'ה האלה הם מתיישבים. על מוכן. כן, שהכל צריך להיות בסדר, בתים יפים, והכל מוכן ובסדר. אז יש אבל ההתיישבות שלהם כן חוקית? לא, עוד לא. עוד מעט. זה ההתיישבות הצעירה. אבל יש להם, לא, יש, לא. יש להם חשמל ומים. ממני. אין להם, עדיין אין משהו חדש. זה לא ממדינת ישראל? לא, שום דבר. כאילו, דרך הכומר מחברת החשמל. עכשיו אמנה ביקשה דרך הכומר, הכומר חתם, שהוא רוצה 800 אמפר, וחברת החשמל הולכת להביא לנו, אבל הכומר, דרכו אנחנו נקבל, שהוא עדיין שם. מה, בגלל שהוא חוקי, אז כמה שהוא מבקש אבי? תראי, הוא טיפוס אלמומי. הוא חבר עם כולם, עם הישראלים ועם הצבא, ועם הפלסטינים, ועם הערבים, עם כולם הוא חבר.
זה מעניין להכיר, סוכן כפול. לא, לא מעניין להכיר. לא, לא מעניין? לא. אותי הוא אוהב מאוד מאוד מאוד. אני אף פעם לא נתתי לו יד, אני לא שתיתי ממנו מים, וכל מה שלקחתי זה היה ביישוב של הרב ליאור, לקחתי מים, המים לא שלו, חשמל, חשמל לא שלו. כאילו אף פעם לא הלכתי הלאה, בשום דבר. מאוד מאוד נזהרתי ממנו. וכל מי שעבר מכאן, שש שנים רגמנו באבנים, ואז הם למדו שהם לא עוברים מכאן, תבואי לכאן שבת או יום חול, כל שקט כאן. את מדברת על בדואים? כאילו את מדברת ש... כאילו את חושבת שאת בגן עדן, אבל הערבים לא נעלמו, רק עושים מסביב, אבל הם לא מגיעים לכאן. אבל הקרבה שלכם למחנה. לא בגלל המחנה, מחנה כבר לא... אסור להם לראות לחיילים, אז זה כבר לא נעניין. לא, אבל את יודעת ששמורות הטבע הכריזו פה על... עכשיו שמורות הטבע נכנסו לשטח. בדיוק, ואז... ואז... הרחיקו אותך. ואז יש כאן חיות וכלבים וכאלה שנכנסים ממש. לא, זה גם הרחיקו את הרועים. אז פקח שומר הטבע, הוא יורה בהם. לא, גם מרחיק את הרועים שהיו מגיעים לכאן. גם מרחיק את ה... כן, כן, אבל יום השטח ברוך השם, אני כבר לא לבד. אבל צריך לקחת שטח אחר, יש לנו הרבה שטחים ככה. כן. עזובים. ממצפה יריחו עד עין גדי, ריק. אובנת, זה לפני, לא? אה? אובנת. אובנת זה כבר ים המלח. לא, אבל זה אחרי גדי או לפני? לפני, לפני. לא, אני מדברת על השטח בפנים הארץ, כאילו, כל השטח מיהודה. זה הסיור של השבוע הבא, לא? נכון. כשהמנה ביקשו ממנו לעלות, אז בהתחלה, לפני הקורונה, הם נתנו לנו את הנקודה ליד מצפה יריחו. ובסוף הם ירדו מזה, הם אמרו שזה יהיה ממש בעייתי. איפה, איזה נקודה? מי זה הם? אנחנו אמנה, הם אלה... אבא שלכם. אנחנו דרכם, כן, אנחנו דרכם. רגע, לא זה אבא שלכם? לא, שאלה. לא, לא אבא שלכם. אנחנו עלינו לנקודה ליד מבואות יריחו. אז אמנה עוזרים לנו. איך את עושה מפה לשם? דרך ייתן? מסביב. או... ייתן. רגע, אתם נמצאים שם? יושבים שם? ואיך זה נגרע? ייתן, חווה של מבואות יריחו. אז אני אומרת, לפני כן, זה היה עוד לפני הקורונה גם, דיברו איתנו על נקודה שם, אבל אמרו שזה בשטח המוניציפלי של מעלה אדומים, ואז היה איזושהי בעיה. אבל בינתיים, הבדואים, הם כבר עלו לשם. ברור. סליחה, את צריכת לחווה של יד אדומים ד' לא, זה ליד, לא, לא עומר, לא עומר. לא, זה חווה של עומר. נכון. זה של עומר, הוא עושה שם עבודה נהדרת. מה, ליד מלא אדומי? לא, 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 ליד יתב. ליד מצפה. בין יתב לנבות יריחו יש שם חווה של... של נוער, של נוער זה, לא נשאר משהו שם. כן, כן. יש להם נוער משהו. הוא מעסיק שם. עינות קדם? כן, כן, זה עינות קדם. הוא שם השקיע... יש לו שם שמן זית. יש לו שם צאן. שמן זית. ושמן, ו... יש לך פייסבוק? ומנגו יש לו גם, כן. כן ולא. אני יכולה לתת את בגוגל, זה יעזור לי. ניסים ארגמן בעברית. אנחנו קרוב ליריחו. תביא ניסים ארגמן בעברית. טוב, אנחנו נסיים כאן, נלך למרכז המבקרים שתבואו לראות שם. איפה?